הריקוד הבא שלנו, המנגינה הישנה, הריקוד של ישראל שיקר, שם השיר זו אותה המנגינה ושרים הפרברים. שימו לב, אנחנו מתחילים על קו המעגל, עלייה על רגל ימין עם שהייה, 5, 6 ונגיעה, 7, 8 שלושת רבעי סיבוב, כתף ימין למרכז. אותו דבר פנימה, 1, 2, 3, 4, 5 נגיעה, 7, 8 יוצאים החוצה. 1, אצבעות, 1, אצבעות, סיבוב, 2, 3, 4, בלנס מצד אל צד, 4, 5, 6, 7, 8, מסתיים החלק הראשון, בשביל להתחיל את החלק השני. בואו נתחיל את החלק הראשון יחד, אחרי לבה, עלה, 2, 3, 4, 5, נגיעה, 7 למרכז, ימין, 1, 2, 3, 4, 5 אצבעות, 7, 8 ימין, נגיעה, שמאל, נגיעה, סיבוב, 2, 3 בלנס, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ואנחנו מוכנים לחלק השני, ישר מתחילים הצידה מאחור, בואו בבקשה שימו לב לחלק השני, מתחילים על קו המעגל, שימו לב, הצידה מאחור, הצידה מלפנים, סיבוב בשתי פסיעות, 7, נגיעת אצבעות, 8, חוזר לצד שני, 3, 4, סיבוב, 2, 3 אצבעות, וחוזר שוב הבלנס מצד לצד, 2, 3, 4, 5, 6 עלה, חזור, 2, כתף שמאל, סיבוב, 2, 3, 4, וזה חוזר פעמיים. בואו נעשה את זה יחד, אחרי לבה, 1, 2, 3, 4, סיבוב, ו2, 3 אצבעות, צד שני, 3, 4, סיבוב, 2, 3, בלנס מצד לצד, 2, 3, 4, 5, 6 עלה, חזור, 2, כתף שמאל, סיבוב, חוזר עוד פעם, וטירתרה, טירתם, סיבוב, ו2, 3 אצבעות, 1, 2, 3, 4, סיבוב, 2, 3, בלנס, 1, 2, 3, 4, 5, עלה, חזור, 2, כתף, 5, 6, 7, 8. החלק השלישי, על קו המעגל, שימו לב מה קורה, ימין, כפיפה, 2, 3, 4, אגב למרכז, והסיכול בשמאל, 2, פנייה שמאל על המרכז וצעדת חילוף בשמאל. ואז ימין, סיכול, 2, 3, 4, אגב למרכז, 5, 6, צעדת חילוף בסיכול בימין, 7, 8. בואו נעשה את זה, ימין, אחרי לבה. ימין ו2, חילוף. סיכול, 2, חילוף. סיכול, 2, 3, 4, 5, 6, צעדת חילוף. והשמאל, פנימה, 1, תסתכל. 3, 4, 5, 6, עלה, חזור, 2, 3, אצבעות, 5, 6, 7, 8, וכל זה חוזר. אוקיי, היינו עם שמאל למרכז, כתף שמאל למרכז, ושמאל, 3, 4, ימין, 2, עלה, חזור, 2, 3, אצבעות, סיבוב, וכל החלק חוזר, שוב חלפה, לשנה, שנה, עוד שנה, סיכול, ותמיד, אותה מנגינה ישנה, אך כל פעם אותה נזכור, אהבה ראשונה, נגיעה, סיבוב, והכל מתחיל מההתחלה, כל הריקוד. בבקשה, עם המוזיקה. כמו אהבה ראשונה, יצאת, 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 זאת
המנגינה, נמנתי הבוקר הראשון. זו המנגינה, מאז ועד יומי האחרון. וצד בשמחה ימים רעים ימים טובים, חימוס מפרוע חלומות וכאבים. כל מה שנשבר לתוך ליבה של אוהבים. בית על הדרך אור דולק בחלונות, דף חדש מעבר לקרעים לכישלונות, פחד ותקווה כל ענני הסיכרונות, כל ההונות. שחלפה עוד שנה, עוד שנה, עוד שנה, ותמיד איזו עבודה מנגינה ישנה. הכל פעם עוד פעם היא כמו אהבה ראשונה. שוב חלפה עוד שנה ותמיד איזו עבודה מנגינה ישנה. הכל פעם עוד פעם היא כמו אהבה ראשונה. זאת המנגינה